טוב, אז מה קורה חברים? והיום אני הולך להראות לכם איך מנקים פד במקלחת. אז הרבה מאוד זמן לא על המדריך, ומה שאתם צריכים זה בעצם סבון כלים מרוכז סתם. לא צריך סבון כלים, צריך סבון כלים, אבל בלי כל המרוכז וסרט מוריס, כל הסטויות האלה. פשוט סבון כלים ופד מלוכלך. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז אחרי שבעצם הכנסתם את הכל למקלחת, זה השלב הראשון שצריך לעשות גם, ללכת מהכניסה למקלחת. משום מה יש הד, אני לא יודע למה, אבל אני מקווה שאתם שמים אותי נורמלי. אוקיי, אז מה שאתם צריכים לעשות? לקחת את הסבון כלים. לא לקחת את הסבון כלים, סליחה. לקחת את הדוס הזה, לא את הגדול למעלה, את זה, אוקיי? את זה. ופשוט... כן. שימו לב שאתם עוברים עם המים על כל הפד. אני אראה לכם איך זה עומד להיראות. טוב, אז אחרי ששטפתם, ככה זה בעצם אמור להיראות, סבבה? זה אמור להיראות שמיים, באמת, שימו לב שמיים על כל הפד, ואף חלק לא נשאר יבס. וכמובן, תהפכו אותו, וכל הסטויות האלה, אבל זה לא כזה משנה. מה אני עושה? כמובן, תהפכו אותו כדי לנקות את הסד הזה פעם ב, ותחזרו לנקות את הסד הזה. עכשיו, מה שצריך זה סבון. אני מצלם מהטלפון ועל אחת הזה כססת. חבר'ה, לא סקס. חבר'ה. טוב. קחו סבון כלים ופשוט תעברו על כל השטח. אתם רואים? פשוט לעשות ככה. לא משנה כמויות, זה ההורים שלכם מצלמים, עזבו אתכם. אוקיי, ככה. באמת על כל הפד, סבבה? וכן. אחרי שעשיתם את זה, אתם שוב מרססים מים. אני לא אדבר עכשיו. תהיו מוכנים, אני אראה לכם איך. ככה. ממש לרסס את זה. וגם להפוך את זה. ולנקות את הצד הזה. בשביל לנקות, אתם פשוט צריכים ככה, לרסף ככה. אם יש לכם דוס כמו שלי, זה לא אמור להיות בעיה. אבל פשוט ככה. שוב אני אומר, תהפכו את זה פעם ב' כדי שזה לא ייראה ככה. תנקו את זה באמת כמה שיותר טוב. וזהו. טוב, אז אחרי שניקיתם את זה כמו שצריך והורדתם באמת את כל הסבון ונשאר רק מים, אז אחרי זה בעצם אתם נשאים החוצה, לוקחים את המגבת שיש לכם על הרצפה, או כל מגבת אחרת שיש לכם בארון, רק מגבת שאפשר ללכלך, בבקשה, אני לא רוצה שההורים שלכם יהרגו אתכם, סבבה. מגבת כזאת למשל, שיש בארון שלכם או משהו, ופשוט לגלגל. אני אראה לכם פשוט בהמשך. טוב, אז אחרי שניקיתם את הפד, כך הוא בעצם אמור להראות נקי, אבל שהוא יהיה עם מים. חשוב להזכיר שגם את הסד הפוך, אתם צריכים לנקות עם מים ועם סבון, סבבה? לא עם סבון, פשוט הסבון שנשאר לנקות את זה טוב טוב עם מים, כדי שלא יישאר אחרי זה סבון. וכמובן, ללכת לארון שירות ולקחת מגבת. אוקיי, אז אחרי שאתם הבאתם את המגבת, פורסים אותה ושמים את הפד שלכם במקדימה של המגבת. אחרי זה אתם עושים ככה, ואני אראה לכם איך זה אמור לשאת. טוב, אז אחרי שגלגלתם, ככה זה אמור לראות, בדיוק כמו לאפת סווארמה, סבבה? ככה זה אמור לראות, והגענו לשלב האחרון. אתם לוקחים את הלאפת סווארמה ממגבת שהכנתם, החוסה. אתם צריכים להגיע למייבש, לא לשים אותה ככה, אני עוד מעט אראה לכם איך לשים אותה. תגלגלו את זה מחדש כדי שהפד בעצם יישא, ואני אראה לכם מה לעשות בסוף. פשוט תתלו אותו, אבל אני עדיין אראה לכם איך לתלות אותו. ממליץ על תו אחד. אני פשוט אראה לכם, כאילו, אחרי שאתם מסובבים את זה, פשוט לתלות אותו, אבל אני עדיין בכל מקרה אראה לכם. טוב, אז אחרי שעשיתם את הפד מהלאפת סווארמה מצורת מגבת, אתם שמים אותו כמובן כאן בהכי נקי שלכם,
כמה שיותר נקי יש כאלה, אוקיי? שמים את זה ככה. תו אחד. לוקחים תו, לא משנה באיזה שבע, נגיד בשבע של הרוס. סמס, סבבה. בשבע של הרוס. ופשוט ככה, אוקיי? תו אחד. באמצע, לא חייב להיות סימטרי. פשוט אתם רואים שזה ככה, מקופל. סבבה? זה ככה. אני מקווה שעזרתי לכם, ניפגש בסרטון הבא, או במדריך הבא, או בלייב הבא, ביי.